שתי דרכים להתקרב אל השם. הדרך האחת היא של תלמיד חכם על ידי לימוד תורה, והדרך השנייה היא של עם הארץ באמצעות הלב. ואל יאמר עם הארץ, נפשי אומללה ועטופת שחורים, כי השם לא רואה אותי. על פי י"ל פרץ נשמות אילמות. בשעת בוקר מוקדמת מגיע מנשה לבית המדרש. בוקר טוב ינקה. אתה לא עולה לשיעור? אני לא, אני העבד שעוזר. מעניין, מי הכין את הכיבוד הזה? בואי נשאלו אם הכין. אני הכנתי, מה מי הכין? זה לסיום הש"ס. לעזור לתלמידי חכמים זה דבר גדול. בזה שהכנתי פה, עשיתי משהו בזה שלא למדתי, לכל הפחות. ואני לומד מזה לרמות מצורת למעיינותיה. מנשה ממהר להצטרף לשיעור הדף היומי שיהודה מלמד. עכשיו אנחנו ראינו הרבה פעמים שאנחנו למדים ממנו. אז אם אנחנו למדים ממנו, וזה מזכיר פרשת השבוע, בפרשת שבוע אבן עזרא מדבר דבר מאוד יפה, שאומר בברכה, כאשר מברך יעקב את יצחק, ויצחק היה יצחק מברך את יעקב, ויצחק היה מידת הגבורה. זאת אומרת, מידת הגבורה זה אדם שמחמיר על עצמו, אדם שלוקח על עצמו, וייתן לך. מנשה הוא תלמיד חכם, ועבר מספר פעמים על הש"ס. כל זמן שהיא לך, אז אם אצל עם הארץ מדמה, בוודאי שאצל הרוסי, כך אנחנו קוראים לו, הוא אינו מדבר, ואנחנו אפילו לא יודעים את שמו. צדוקי, שהוא מה שנקרא תלמיד חכם, נזעק רבא ואומר לו, אמר רבא, צדוקי חבר בו אין לי דם משווית לי. רגע, אתה בא להגיד שמדובר כאן על צדוקי? מאיפה אני יודע שאני מתרחק עד היום האחרון, שהוא כבר מתחיל עוד מעט הסיבוב החדש, והוא יצטרף לשניים קודמים כדי לומר שיהיה לה פה מציאות של זווה גדולה? מנשה מביע את אי הסכמתו להסבריו של יהודה, ובעקבותיו פורצים ויכוחים סוערים. אין זה מנוחה בכלל. שחרית מנחה ערבית לפי... אני אומר בכלל שבגלל שזה בישול ליום טוב. קרה לו. זה לא אקסלנט. זאת אומרת, אם הוא לא היה עושה את זה, אז לא היה לו את הכלים. נכון, לכן שם. האם עובד אחרי גדולה רגל זה עובד או שאוכל שקצים רמסים כאן לסך. לא, יותר מזה, בגלל שהגוי היה אוכל את שקצים ורמסים, שאילתו של רב פאפא תהיה אפילו בתוך 3 הימים הראשונים. אם אני אומר שזה נחשב מצור, אז הוא צריך כל הזמן להתפלל. כל הזמן זה טוב. עוד לא הספיקו להבין את התפילין, הוא כבר מתפלל מנחה. ורק כניסתו של הרב לאו לבית המדרש מרגיעה את האווירה. בגלל שאלות. אז זה לא היה. כשהחמה שעומדת באמצע נוטה לכיוון מערב, זאת אומרת היא נטור ציללי ערב. לפי רש"י, ולפי גם אבן עזרא כותב שם בפרזה, אבן עזרא כותב שבין 40 מילה קשה. לפי רש"י, כשהוא מדבר על מושג של צל, אז הריטב"א אומר שלעולם הרי השמש לא עומדת בדיוק מעלינו. הריטב"א אומר אין מציאות כזאת. ורק הרוסי שקוע בעולמו ואינו חש במתרחש סביבו. לאן לוקחות אותו מחשבותיו כשהוא מסתכל באותיות הכתובות בגמרא שהוא אינו יודע לקרוא? ולפתע אני רואה את עצמי כילד בבית המדרש בישיבה התיכונית, דף הגמרא המלא אותיות שחורות שעמם אותי ולא הבנתי את השיעור, ונשאתי את עיניי לכיפת בית המדרש, והנה הכיפה מלאה חיים, וחיות טורפות ומפחידות מהללות בו את שם השם
יחד עם הצבי קל הרגליים וכלי הנגינה מצטרפים אליהם. הללו בנבל וחידו, הללו בתוף ובמחור, הללו במינים ועוגה, כל הנשמה תהלליה, הללויה. ואמרתי לעצמי שיבוא היום וגם אני אבין את דפי הגמרא המקודשים. כעבור שנים הצטרפתי אל לומדי הדף היומי הקבועים, והאותיות השחורות בדף הגמרא הפכו להיות בעיניי אירועים חיים בתלמידי חכמים המתווכחים ביניהם. התחלתי להביע את דעתי, ובהיעדרו של יהודה לימדתי אני את השיעור. ובכל זאת, השמועינן דאגב מחתדי, מכיוון שאתה יכול להגיד, אבי דנגע באותו מקום, כן, העקב יכול להיות שהיא כזאת גמישה והיא מגיעה עם העקב לאותו מקום. אלא ראש גודלה, מה איתה? כנראה שעם הראש הגודל יותר קשה להגיע לשם. וכי תימה זימנין דנגע בעקבה, אולי אתה יכול להגיד, יכולה להיות מציאות שעם הגודל ברגל אחת היא נגעה בעקב שברגל השנייה. למה אני מעמיד את זה במציאות כזאת, רגל אחת ברגל אחת? ונהניתי לראות את תלמידי החכמים מקשיבים לי. ומי מחזקים על תאומה ממקום למקום, האם אתה יכול להגיד שהתאומה עוברת ממקום אחד דרך מקום שני למקום שלישי? מה שאתה רוצה להגיד פה שנגע באגודל של רגל אחת, והעקב של רגל שנייה שנגע במקום הזה. אבל אני מחפש את הרוסי, והנה גם הוא מחפש אותי, וכאילו אומר לי, אני יודע את סודך.